כתבנו המדיני אלירן טל, לילה לבן עבר על נבחרי הציבור שלנו, וסמוך לזריחה הצליחו לאשר שורה של הצעות חוק. דגש על עבר, בסוף הקואליציה הצליחה להעביר את החוקים מעוררי המחלוקת, חלק א', חלק ב', יבוא בשבוע הבא כנראה עם חוק ההמלצות, נדבר על זה בהמשך, אבל אתמול כמה חוקים לא פשוטים שהכנסת הייתה צריכה לאשר בסופו של דבר, חוק הפריימריז של דודי אמסלם, הרבה לא נתנו לו תקווה שיעבור בקריאה ראשונה, בכל זאת הוא עובר, זה חוק מאוד בעייתי, הוא בעצם אומר שהמדינה תקצה 320 אלף שקל לכל חברי כנסת שמתמודד בפריימריז, כולל חברי כנסת שאין במפלגות שלהם פריימריז, זו עלות של עשרות מיליוני שקלים, לדעתי חוק קצת מיותר שזוכה גם לכיתונות של ביקורת בתוך הקואליציה, השר צחי הנגבי עלה על דוכן הכנסת והביע את התרעומת שלו בנוגע לחוק הזה, שבכל זאת עובר קריאה ראשונה אתמול. גם חוק המרכולים המפורסם שבגללו נשארנו כולנו ערים עד אמצע הלילה, בואו נראה את הכתבה שהכנו על זה. זו תמונה שלא רואים בכל יום במזנון הכנסת. ראש הממשלה יושב, נינוח, ומסביבו חברי כנסת מהסיעות השונות ועיתונאים. על הפרק, שיחה על איזו ארץ נהדרת יש לנו. אנחנו צריכים לבדוק אם הממשלה נופלת, ולכן אני מציע לך להגמין את ההצבעה. אתם רואים את זה? זה יורד כך. יורד בצורה דרמטית, פנטסטית, ועקבית, זה הכי חשוב. זה יורד משום שא', אנשים מצטרפים לשוק העבודה, אנשים ונשים. לא בעבודות איכותיות. בשכר נמוך יותר. בשכר נמוך ולא בעבודות איכותיות. אבל שאלתם, אבל המדד הזה מראה לכם את צמצום הפערים. עכשיו, האם זה אמרנו? לא. אבל האם אנחנו בדרך הנכונה? 800. מאחורי הקלעים, באותן השעות, מלחמה על כל קול, בדרך ללילה מורט עצבים עבור הקואליציה. ליברמן הודיע שחברי סיעתו יצביעו נגד חוק המרכולים. גם חברי הכנסת מהליכוד, שרן השכל ויהודה גליק, הודיעו שהתנגדו. שר הפנים דרי איים שאם החוק הזה לא יעבור הוא יתפטר, והרי לכם דרמה לילית במסדרונות הכנסת. אסכל זומנה ללשכתו של נתניהו והשתכנעה להימנע בהצבעה. יהודה גליק הצביע בעד אחרי שיור הקואליציה הבטיח לתמוך בחוק אחר שגליק רוצה לקדם. אתמול בלילה, תוך מזל קצת וקצת ניצול של מצב פוליטי, הצלחנו להכריח ולהוביל את הממשלה לקבל החלטה להיאבק במכת האישון ולהתחיל לצמצם אותו. קיבלנו התחייבות להעביר חוק שאוסר את הפרסום של הסיגריות. אם לא די בכך, התנגדות חסרת תקדים של האופוזיציה להתקזז עם השר דוד אזולאי משס, שנאלץ להיעדר מההצבעה בגלל טיפול רפואי דחוף. הצדיק בסדום במשבר הזה הוא חבר הכנסת גילאון ממרץ, שהודיע שערבות הדדית חשובה יותר מפוליטיקה קטנה. על כך הוא ספג לא מעט ביקורת מחבריו באופוזיציה. יש דברים יותר חשובים מהפוליטים הצינים שלך. אתם יודעים מה הבעיה כאן, שהאנושיות אין, והנה הוא מבטא אותה יותר מכל דבר אחר. לא יכולתי לתת יד למחזה משפיל של חבר כנסת שמגיע למליאה באלונקה ומחובר לאינפוזיה. פשוט מאוד, זה בלתי מתקבל על הדעת שדבר כזה יקרה, וזה קודם לכל עניין אחר. על הטוטים הפוליטיים האלה סייעו איכשהו להעביר את החוק ברוב דחוק. 59 בעד, 54 נגד. הקואליציה עברה גם את המשוכה הזאת. האתגר הבא, חוק ההמלצות. כן, ריקלין, כמו שאלירן אמר בכתבה, האתגר הבא, חוק ההמלצות, ונראה שהקואליציה לא ממש יציבה. תראי, אם צריך להביא, לעשות חילוץ כזה, שאגב, כל הכבוד לחבר כנסת גילון, ואני לא מבין את יואל חסון, זה באמת פשוט. אגב, זה לא עבר על חודו של כל אחד, זה 5-5 קולות. כן, החוקים האלה מערים את הקואליציה, כי הלחץ של האופוזיציה, מתחילים לראות פה אופוזיציה עם התקשורת, חלק מהאנשים מרגישים לא נוח. אל תעצרי את נשימתך, אבל דנה, הממשלה לא בגלל זה טיפול. יש בן אדם אחד שיכול להפיל את הממשלה, וברצותו הוא יפיל וברצותו הוא ימשיך. והוא אומר שהקואליציה תישאר עד 2019. עד 2019. אני לא יודע אם הוא ימשיך להגיד את זה בהמשך, נכון לעכשיו זה מה שהוא אומר, צריך לראות את זה. בכל מקרה, בסופו של דבר הקואליציה מתגברת, מעבירה את החוקים האלה, ובואי נראה על מה יקרה. ואלירן, מה יעלה בגורלו של חוק ההמלצות? ככל הנראה יעבור גם, זה מבחן נוסף, נתניהו נחוש. נכון, אבל הוא נחוש להעביר את החוק הזה בעיקר כדי למנוע מבוכה נוספת לקואליציה וקצת להוריד את הרוח מהמפרשים של האופוזיציה שמרגישה ככה מעודדת, אולי בזכות ההפגנות האחרונות ברוטשילד, אבל החוק הזה יעבור גם אם יש מכשולים בדרך. עכשיו מנסים למצוא את הפתרונות ולגשר על הפערים בתוך הקואליציה. כן, תמיד סוער במערכת הפוליטית.